שלום, אני מתניה, מדריך בקידום, והיום באתי לדבר איתכם על מה עושים ממש לפני הבחינה, ביום לפני הבחינה, ומה צריך להביא לבחינה עצמה, כדי שתצליחו להגיע באמת למקסימום שלכם, כי לא מספיק רק ללמוד את הדברים עד הסוף ולהיות מוכנים ברמה הזאת, גם הדברים האלה שווים לכם כמה נקודות. אז ביום לפני הבחינה יש שתי אפשרויות. אפשר לעשות משהו ואפשר גם לא לעשות שום דבר. הכי חשוב, לא לעשות שום דבר שקשור בעצם לחומר פסיכומטרי. די, מה שלמדתם, למדתם. כרגע מה שצריך לעשות זה פשוט לבוא רגועים יותר. אז מה כן לעשות? תעשו את כל הדברים שעד עכשיו היה לכם לא נעים לעשות בגלל שלמדתם. לכו לים, תצאו לסרט, תצאו לפיקניק עם חברים, תעשו את כל הדברים שבעצם יגרמו לכם קצת לשכוח מהלימודים כדי להגיע יותר נינוחים לבחינה עצמה. ומה לא לעשות יום לפני הבחינה? קודם כל לא ללמוד. אל תעשו דברים שיכולים לגרום לכם לא להגיע בריאים לבחינה. אל תטפסו על עצים גבוהים מדי, אל תתאשפזו בחדר מיון, אל תלכו לשתות כי אתם פשוט עלולים להגיע עם איזשהו בעיה לבחינה עצמה. אל תיקחו כל מיני חומרים שיכולים באמת להביא אתכם לא מוכנים ולא במצב הכי טוב ליום של הבחינה עצמה. אז הגיע יום הבחינה, מה צריך להביא איתנו? קודם כל צריך להביא אמצעי זיהוי. תעודת זהות מצוין, דרכון גם הולך, כל אמצעי זיהוי אחר הוא קצת בעייתי, תעודת חוגר, רישיון, כרטיס מועדון, אל תביאו אתכם, זה פשוט לא ייתן לכם להיכנס לבחינה. מעבר לזה, כדאי מאוד להביא אתכם את הזימון, על הזימון רשום מספר הכיתה שבה אתם הולכים להיבחן, מכיוון שהאוניברסיטה בנויה בצורה שקצת קשה להתמצא בה, כדאי להביא אתכם את הזימון, עליו רשום מספר הכיתה, מקסימום לא תמצאו, יהיה מי שיעזור לכם למצוא בדיוק את הכיתה הזאת. חוץ מזה, עיפרון, כמובן, המרכז הארצי דורש HB2, אבל כל עיפרון הוא HB2, ולכן תביאו אתכם עיפרון. שני עפרונות, כדי שאם אחד ייפול, יהיה לי תמיד ספר. מעבר לשני עפרונות, אל תיכנסו להיסטריה, לא צריך חבילה. מחק, חשוב מאוד, אל תסתמכו על המחק שנמצא בקצה העיפרון, בסופו של דבר, אתם רוצים באמת למחוק, במקרה שתהיה לכם איזושהי טעות. מחדד, כדאי רק לבדוק אותו לפני, אתם לא רוצים באמצע הבחינה להתחיל לוודא שהשפיץ של העיפרון נכנס לכם בפנים, לכן תבדקו אותו אבל תביאו אתכם בכל מקרה מחדש. לא לשכוח גם את הסטופר, אנחנו צריכים לדעת תוך כדי הבחינה איפה אנחנו נמצאים, ולכן סטופר זה משהו שאנחנו מאוד מאוד נצטרך. על הטלפון אי אפשר להסתמך, לוקחים איתנו את הפלאפונים הסלולריים לפני הבחינה, ולכן סטופר זה משהו שכדאי להביא אתכם. אוכל. נחמד מאוד במהלך 3.5 שעות לאכול, אבל תשאירו את הלפה המטפטפת מחוץ לבחינה. תביאו אתכם אוכל שנעים ונוח לאכול ולא יעשה לכם בלגן יותר מדי. שתייה, מאוד חשוב גם כן, אבל 1.5 ליטר זה קצת הרבה מדי ומפעיל יותר מדי את השרירים שצריכים ללכת לשירותים. ולכן תביאו אתכם בקבוק מים שאפשר לסגור, לא פחית שתשפך או רדבול שיעשה לכם כנפיים, משהו שפשוט יחזיק אתכם רעננים לאורך כל הבחינה. אז הגענו לכיתה. איפה יושבים? זו גם שאלה שיכולה להיות שווה לא מעט נקודות, וחשוב למצוא את המקום שטוב לכם בדיוק ושום דבר לא יפריע לכם. יש איזה פלורסנט מהבהב בכיתה, אז תדאגו לשבת קצת רחוק ממנו. אם אתם לא אוהבים את הפתח של המזגן, אז אל תשבו בדיוק מתחתיו. תבואו מוכנים בעניין הזה גם לכיתה שהיא קרה וגם לכיתה שהיא חמה, כי יכול להיות שבדיוק המזגן מחבים אותו ממקום אחר בכיתה, ולכן צריך לבוא מוכנים גם לחורף וגם לקיץ, סוואטשרים גם בקיץ וחולצות קצרות גם בחורף. אתם צריכים להיות בעצם מוכנים לישיבה של 3.5 שעות. איפה בדיוק יושבים? אז אם אתם אנשים שאוהבים לצאת לשירותים תוך כדי הבחינה, כדאי לשבת דווקא ליד הדלת, כדאי לצאת מהר. אם אתם לא כך אוהבים לצאת לשירותים במהלך הבחינה, אז אל תשבו ליד הדלת. אם הגעתם לכיתה ויש כיסות סטודנט, שבו באמצע השורה כדי שיהיה לכם גם משענת מצד אחד וגם משענת מצד שני. בכיתה של שולחנות זה קצת פחות קריטי ואפשר לשבת בקצה של השולחן באמת כדי שאף אחד לא יפריע לכם. אז אלה היו דברים קטנים, אבל גם אלה דברים שנותנים לנו נקודות בבחינה, ולכן חשוב גם להכיר אותם. אז שיהיה בהצלחה יום לפני הבחינה וגם בבחינה עצמה.